בשורות טובות, אמן. של כוח, הרבה מזל טוב. אנחנו נדבר היום על קניית פירות וירקות בשמיטה. הרבה אנשים שואלים מה אפשר, מה אי אפשר, בפרט בעלים הירוקים, מגיע בכל מיני אריזות, זה לא אותם חתימות, זה כתוב עולה מצרים, ההוא כתוב עולה זה, כל אחד ואחד רוצים לדעת מה אפשר, מה אי אפשר. ברשותכם נשתדל לעשות מעט סדר לגבי הקנייה של הפירות וירקות בשנת השמיטה. כתוב היתר מכירה, מה זה אומר? זה לא the best. אנחנו ברשותך, רב שמעון, השם מברך אותך, אני אדבר על זה. מוריי ורבותיי, פירות וירקות שכתוב באותו סופר יבול חול, יבול חוץ על הארץ, אין לנו בעיה בכלל, אומרת התורה, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם שמה ושבתה הארץ שבת להשם. דין שמיטה נוהג אך ורק בגידולי ארץ ישראל. על ידי שאנחנו בסופר באותו מקום שנותנים את הכשרות כותבים יבול חול. למה? שלא יבואו לטעות, יגידו אולי זה של ארץ ישראל. הדין הזה נאמר בין בפירות בין בירקות, כל מה שמיובא מחוץ לארץ אין לנו בעיה. אין גזרה בירקות שם כמו באיסור ספיחין שם האדם יזרע בשביעית ויגיד זה מחוץ לארץ, את זה לא גזרו. אבל כן צריך לכתוב, לפרסם שזה יבול חול. יש השלדה הכי טוב, זה בלי בעיות, ללא קדושה, ללא תרומות ומעשרות, אין לנו בכלל בעיה. יש שלב שני, והשלב הזה נקרא גידול גויים. זה יבול נוכרים. תודה רבה, השם ישמור אותך. תודה רבה. רגע, יבול נוכרים. דת מרן הבית יוסף, כאשר הקרקע של גוי, פה בארץ ישראל, הפירות לא קדושים בקדושת שביעית. וכך אנחנו הספרדים נוהגים כדעת מרן בשו"ת אבקת רוחל, וכך היה המנהג בירושלים וגם הרבה מאחינו האשכנזים דעתם כך שבירושלים אין בעיה בדבר הזה. מי שהחמיר בגידולי גויים זה מרן החזון איש בעיר בני ברק, כדעת המבית שהוא חלק על מרן הבית יוסף, והוא סבר שגידול גוי פה בארץ ישראל אין לו כוח להפגיע את הקדושה והפירות קדושים וצריך לנהוג בהם קדושה. מה הבעיה בימינו אנו? יש הרבה חקלאים יהודים שמוכרים פירות לערבים, מוכר לערבית המסעית עם כל התחולה כדי שהוא ישווק את זה, ואז הערבי מקבל. מאיפה זה מגיע? מהכפר, מאיפה? מעבר לקו הירוק או אפילו בתוך הכפר הירוק, אבל זה שייך כביכול לגוי, וככה אין בעיה של השמיטה. יש בזה מכילה לא מעט, גם בזמן שלנו רמאויות. הרבה אנשים שואלים, אני קונה בכפר הערבי פירות או ירקות, האם יש בעיה? קודם כל פירות, עוד מעט נדבר שכרגע בכלל אין בעיה, אבל ירקות הוא קונה בחריזמה, הוא קונה באבו גוש, קונה כל אחד בכפר הערבי שנמצא סמוך לעירו. האם הוא יכול לקנות משם? כי הרי אתה אומר שלדעת מרן הבית יוסף אין בעיה. מוריי ורבותיי, אדאו, הרבה פעמים הם, הערבים, קונים מהשוק הסיטונאי פה, מאצלנו, מיהודים. וכמה פעמים תפסו מסעיות מלאות בסחורות, שיהודי מוביל להם, והערבי מביא את זה כביכול, מקבל אישור מהדרין. כשרות טובה שחלילה לא ניכשל בדבר הזה, אבל אסור לא, צריך כשרות טובה. אני אומר, גם בקרקע של גוי יש איסור לחרוש ולזרוע. נכון שאין קדושה, אבל יש איסור כמובן עבודה בשדה. השלב השלישי הוא זה היתר מכירה. ידוע ומפורסם דעתו של הרב עובדיה עליו השלום, שבזמן הזה שביעית הוא איסור דרבנן, ו
היות ואנחנו מוכרים לגוי, שאל אותי היום יהודי איך בדיוק זה מתבצע. עושים את המחירה לגוי, והוא חתום על השטר שאני היהודי בעל הקרקע, יכול למכור ולנהל ולקחת רווחים. אז ממילא זה נקרא היתר מחירה. דעתו שלפי הבית יוסף, קרקע של גוי בארץ ישראל אין בעיה, ממילא אפשר לעשות את היתר מחירה, בפרט, כמו שאמרנו, זה בזמן הזה, זה דרבנן, לא צריך קדושת שביעית ולא ביור פירות וכו'. רק רגע. דעת המחמירים, יש איסור לא תכונם. יש איסור למכור להם, איך אתה מוכר להם קרקע. ואין גמירות דעת ואין טאבו, ולכן, היות וגם חכם בן ציון עליו השלום ועוד פוסקים מחמירים, בן תורה שיכול בנקל להחמיר, שיחמיר. שיחמיר. אבל הרבה פעמים, ואני אומר לכם את זה, מעשים שבכל יום מתקשרים, הוא מתארח אצל חמיב, חמיב לא שומר בדיוק, הוא לא חרדי, הוא אצל ההורים שלו, הוא נמצא בעבודה, אין לו משהו אחר. ויש הרבה ערים, התקשרו אליי מקריאת ים, הוא אומר, אין לנו חנות שומרת שמיטה, איפה הוא ייסע לחיפה? וזה רחוק. אי אפשר בשביל קילו מלפפון ועגבניה לעשות את הבן אדם. הרי ראינו שגם בהלכות פלטר וגם לגבי כל הדברים. ולכן, אני חייב לבוא ולומר, היתר מכירה לכתחילה, בפרט תושבי ירושלים, יש חנויות מהדרין, מן המהדרין, תחמיר מה אכפת לך, אבל... אם פי שלוש, כמו שאתה אומר, וזה יקר, שלא יקנה, שיקנה את המחירה. אתה גורר אותי לומר משהו. רבותיי, היתר מחירה, אנחנו, הספרדים, עולם התורה הספרדי, ואני אומר ספרדי, היום שקיבלתי גערה מחכם אשכנזי, כי דיברתי אתמול ביזדים ואמרתי שאנחנו בגלות אשכנז. הוא אומר לי, איך אתה שמדבר תמיד על בן אדם לחברו, עושה את החילוקים בין הספרדים לאשכנזים? אני חייב לומר משהו ולהסביר. אנחנו סומכים על הרב עובדיה עליו השלום באיסורי דאורייתא. איסורי דאורייתא סומכים עליו בהלכות נידה. פתאום נידה שזה קראת, קראת, הרבנים אומרים אל תקל, בפרט בתקופה וכו'. פה מדובר באיסור דרבנן. אני לא אומר, לכתחילה תחמיר אם אתה יכול בנקל, אבל כמו שהרבי יתרו אומר, זה יקר פי, כפי שהוא טוען, שלושה. אני לא עושה את הקניות בבית. הסחורה נראית כמו הצרות שלנו, או אחד שצריך לנסוע, יש איזה גברת מראשון, היא אומרת לי קבוע אצלך, אין באזור, זה רק לנסוע לבני ברק. תרחה מרובה, יכולים להקל ביתר מחירה. כדעת הרב עובדיה, גם הרב יעקב יוסף, אני חייב לומר משהו. הרב עובדיה לא חזר בו. הרב עובדיה לא חזר, זה לא נכון. אני יודע, הרב קוק היה מהראשונים של הזה. אני אגיד לכם, למה כואב לי? הייתי בשיעור באור יהודה, ושם הסברתי, דיברתי בהלכות שמיטה בחודש אלול. והסברתי והייתי מוסרט וזה עלה ליוטיוב והסברתי את היתר מחירה מי נגד מי ושם הבאתי את שני הצדדים והסברתי שנראה לי יכול שגם סיפרתי את זה פה שגם בכנסת ישראל מכרו את הקרקעות כדי שהגננים לא יעבדו בשביעית מישהו לקח את הסרטון גזר לא משנה שהוא לא חבל זה נשמעים חצאי דברים ואמרתי שהמחירה נעשתה על ידי הרב גפני לאחמד טיבי. ככה סיפר לי אותו גנן, והוא עומד על כך שכך היה בשמיטה שעברה תשע"ה לפני 7 שנים. אני מקבל בליל הושנה רבה עשרות הודעות. חבר הכנסת גפני בתביעה על הרב פנחסי הוצאת דיבה. אני שואל אתכם שאלה. זה דיבה? זה דיבה? אתם יודעים מה זה דיבה שאתה בא ואומר בן אדם חלילה גנב שקרן רמאי, זה הוצאת דיבה. ברגע שאני בא ואומר שהבן אדם הצילו את הגננים, רובם ספרדים, כולם, לא רובם, ספרדים הצילו אותם מלעבוד בשמיטה, זה דיבה?
ואיזה רעש, לא נעים לי לומר, אחינו האשכנזים, השם ישמור אותם, ואנחנו גדלנו אצלהם, ואני אומר לכם, ויש הרבה מה ללמוד מהם, אבל הם לקחו את השמיטה כאיסור דאורייתא, ואם אתה לא שומר שמיטה, כאילו אתה מסתמך על היתר מכירה, אסור להעלות אותך לתורה. ברמה כזאת. אוי אוי אוי, הרב גפני, איך אפשר? אני לא עשיתי את היתר מכירה. בסדר, אתה לא עשית, מישהו מהעשייה שלך עשה. אבל מה הבעלה, מה הצעקה? אני הבטחתי לו, ראש הלשכה התקשר, אני אכתוב מכתב, הוא רוצה התנצלות. בסדר, זה מה שמדאיג אותם, הם כנראה באופוזיציה משועממים, אבל בסדר, אין בעיה. נכתוב לו מכתב. מורי ורבותיי, אדם שאין באפשרותו, אדם שקשה לו, אדם שמתארח, וסיפר לי מישהו, אומר לי, אשתי מחמירה, רוצה להחמיר שמיטה לחומרה, אבל הוא לא חזק כל כך, ויש המון בעיות של שלום בית. ואשתו מתקשרת בוכה, מה אני? היא אומרת לו, תיסע לבני ברק תקנה. מה הוא ייסע לבני ברק? אומר לה, תעזבי אותי. אפשר לסמוך על גדול הפוסקי ספרד, שזה הרב עובדיה. בואו נקרא לילד בשמו, כן. אפשר לסמוך ונפסיק להתחבא. כן. בהלכות נידה אנחנו רצים לסמוך עליו. פתאום כולם נהיו, בסדר, אני לא אומר, אתה יכול בנקל תחמיר. רבותיי, אני סיפרתי לכם, ואני אספר את זה שוב, וסיפרתי את זה אתמול ביעזדים. כי אני יודע את זה. יש בטח הרב חגולי, השם ישמור אותו, שיבדל לחיים, הכיר אותו. היה אדם בשם יום טוב חיים, בשכונת הר נוף בירושלים, בעל צדקות גדול עליו השלום. היה לו חנות ברחוב עזה ברחביה. לא דוד חיים, משקעות, יום טוב חיים, היה מוכר פירות וירקות ברחוב עזה, בעל חסד עצום, המון צדקות. והוא כל מלפפון שלו 10 שקלים, יתרו, זה לא בשבילך. כל עגבנייה היה, חביבי, איזה עגבנייה, מלצ'ים את העגבנייה. עליו השלום, שיבדל לחיים טובים, מורבי, אותו יום טוב חיים היה ברחוב הקבלן, כל יום שישי היה משלוח, היה מוריד ארגז ברחוב הקבלן 45, איפה שהיה גר חכם עובדיה עליו השלום, היה גר מוריד ארגז, אני מדבר איתכם עוד שהיינו לפני 2 שמיטות, מוריד עוד ארגז ברחוב הקבלן 26, איפה שגרים ההורים, וזה יותר מכירה. אתם יכולים לבוא ולומר, הרב עובדיה לא אכל, לא יודע, קשה לי, אבל נראה לי שכן, נראה לי שכן, ברור לי שכן, אבל בסדר. בכל אופן, רבותיי, אני חוזר ואומר, אנחנו לכתחילה מחמירים, כן. עכשיו, מה שרבי שמעון אומר, כל מה שדיברנו עכשיו, פירות בכלל אין שאלה. פירות זה גידול של שישית. הולכים בתר חנתה, זה חנה בשישי. מפסח, מאזור פסח, מתחילים פירות הקיץ, כבר זה קדושת שביעית, אבל... ויש טבלה, ובלי נדר אני אחלק את זה, הכל בסדר. מה קורה עם הירקות? בטטות. אין בעיה. לא בצלים, לא בטטות, לא חצילים. תבוא ותגיד לי, מה אין בעיה? אני רוצה להסביר. בהמשך לדברנו... רגע. בהמשך לדברנו הרב עובדיה, תקשיב. פוסק הרב, ירקות שהתחילו לצמוח בשישית, התחילו לנבות מעל הקרקע, כמו מה? כמו מלפפונים, שיש לנו היום, שאכלנו, כמו עגבניות. אין איסור ספיחין, אין איסור בזה, למה? כי זה התחיל לגדול בשישית. אז מה זה בתר לכיתה שאמרו לנו? בתר לכיתה לגבי קדושה. רבי שמעון, ופה מגיע היתר מכירה, ואני אסביר. כשכתוב על הסיכיות הללו היתר מכירה, זה לא היתר מכירה שעבדו בשביעית, מכרו את הקרקע לגוי, לא. זה גידול שישית שאין איסור ספיחים. רק לגבי הקדושה עשו לזה היתר מכירה, שזה לא יהיה קדוש. ואנשים שמתקשרים אליי, רבי שמעון, ושואלים אותי, אפשר? כן. זה גידול מיוחד מחרקים, כן, רק תשרו את זה במים עם סבון. נכון. השם ישמור אותך. אתה צדיק, אתה צדיק.
זה לא היתר מחירה הרגיל שחכם בן ציון התנגד. זה עיבול שישית, זה גדל בשישית, אבל הם לא סוברים ככה. הם הולכים, הולכים בתר לכיתה. ולכן. מי שוודאי, ברוך השם, עוד מעט נדבר במוסר איך יהיה לך הרבה כסף. אל תדע, גם לך יהיה כסף. עוד מעט תשמע אותי ותדע איך יהיה לך הרבה כסף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דווקא אברכים שאין להם מחמירים, הם קונים את הכי יקר. שרם ישראל. רבותיי, בואו נסכם לגבי עוד מעט מי חנוכה כבר יתחיל גם העגבניות גם המלפפונים, או קדושה או לא קדושה. ופה כבר התחילה ביתר מחירה אמיתי. האם עכשיו אין בעיה? אני חוזר ואומר, כרגע אין לנו בעיה עד סמוך לחנוכה, עד אמצע כסלו, עד חנוכה, קפה, אפשר לקנות מלפפונים ועגבניות כרגיל, כי זה גדל בשישית, והיתר מחירה מועיל לקדושה פה לכל הדעות. עכשיו, לגבי, אני אמרתי את זה בכמה מקומות בכל המועד, פתחו זוג עיניים, מה באמת? כן, אבל בתר לכיתה, עוד הפעם, לכיתה זה לגבי הקדושה, לא לגבי הספיחים. אין איסור ספיחים, אנחנו כדעת רוב הראשונים, חכם עובדיה זו דעתו. עכשיו, בואו נניח והגענו לחנוכה, קיבלנו עגבניות מלפפונים, או קנינו כבר, האם כמו רבי שמעון נשים את זה על הגדר, או נוכל להשתמש? האם אם אני אתן את זה לשכן, אני עובר על איסור לפני עיוור לא תיתן מכשול? חד משמעית לא. אני לא עובר על איסור לפני עיוור לא תיתן מכשול. אני יכול לתת את זה אם אני רוצה להחמיר. ואם אני רוצה להקל, יש לי על מה לסמוך. יש על מי לסמוך, כן. יש על מי לסמוך, אילן גדול. אז למה אנחנו מנסים להתחכם? אילנות גדולים. נכון. באתי והתארחתי אצל אדם שהוא מקל ביתר מחירה ואני לא, נניח. האם אני יכול לאכול בכלים שלו? להלכה כן, אפשר לאכול בכלים שלו ואין בעיה. צריך לדעת פירות וירקות שגדלים בגינה פרטית בבית. שם זה נוהג קדושת שביעית. שמה בוודאי, שמה אין יותר מחירה. שמה אתה צריך לנהוג בקדושה, שמה אתה צריך להפקיר את הפירות, אבל צריך לדעת, ההפקר לא חל עכשיו. מתי מתחילים להפקיר? באמצע שנה שחנת בשביעית. שמה צריך להפקיר. עכשיו זה הכל חנתה של שישית, מה תפקיר? זה מה תפקיר? בא מישהו, אמר לי, ראיתי עץ לימונים, היינו בחצור הגלילית, שבת. אמר, אני כותף לימונים, חופשי, כי זה הפקר, אנחנו בשנת השמיטה. גזלן! למה גזלן? זה חנת בשישית. נשמה, תלמד ההלכות. תלמד ההלכות, זה לא עכשיו. בכל אופן, נחזור לענייננו. אדם שרוצה, יכול להקל בדבר הזה. עוד דבר, לגבי תרומות ומעשרות, מי שמגדל בבית, כעת חייב לגידול שישית, חייב בתרומות ומעשרות. אגם שבשנת השמיטה פטורים מתרומות ומעשרות, מדובר על מה שגדל בשביעית, מה שחנת בשביעית לגבי פירות, וגם לגבי ירקות, מה שאנחנו כתפנו. אז מישהו אמר לי, זה הברכה של השמיטה, הם עושים. אני אומר, מי שקשה לו, ערביטו, האדם שקשה לו והוא ספרדי, למה אנחנו נתחבא תחת, אני אגיד לך הרב שמעון, למה הסיבה של היוקר, הרבה פעמים הם טוענים שהם מביאים את זה מחוץ לקו הירוק, הרבה פעמים טוענים שהיות ותדע לך כלל, כמה שיש פחות, זה הולך היצע וביקוש ולפי זה המחירים, וברור ופשוט, ולכן... לא, נכון, אם אדם, לא הייתי אומר פרייר, אם אדם קשה לו
יכול לקנות היתר מחירה. צריך לחשוב גם על הספרדים שנמצאים בשיקונים בפריפריה, בכל מיני מקומות. צריך לחשוב עליהם. אין להם שם חנויות שמיטה. אצלי במבשרת ציון אין חנות שמיטה. אין, אפילו שישבנו עם הבן אדם, ישבנו יחד עם בדץ אגודת ישראל, לא משנה, התחייב לנו, פתאום קיבל רגליים קרות, אמר לא. לא. אז מה אתם רוצים? אז פה במבשרת אפשר להגיע לירושלים. טלסטון יגיעו לירושלים, אבל תחשבו על האנשים שגרים במקומות מרוחקים. הייתי בחצור הגלילית, אין להם, אין. בעיר חצור אין להם חנות שמיטה. מה צריך? לנסוע לצפת. לנסוע לצפת 20 דקות. זה לא פשוט, 20 דקות הלוך, 20 דקות חזור, במידה ואין פקקים. זה קל להגיד תחמירו. ורק אני חוזר לאותו חכם אשכנזי שהתקשר אליי היום וגער בי על שאני מזכיר אשכנזים. אם היה הפוך שאשכנזים היו מקילים ואנחנו היינו מחמירים, היה אותו דבר? אני לא בטוח. ברור לי שלא, אבל לא משנה. אנחנו אוהבים אותם, יש הרבה מה ללמוד מהם, אנשים טובים, אבל חברים, אנחנו לא צריכים להתחבא, לא. טוב. לא, אבל בכנסת, מי שאחראי על הדת, בדרך כלל זה יהדות התורה. והם דאגו לעשות מחירה, שהגננים, יש המון גננים שעובדים בגינות. מה הם עושים של כל המדינה? שם בכנסת זה הם דואגים לזה. השנה לא עשו את זה. אבל אני לא מבין, שאני אומר שסמכו על היתר מחירה, מה שאמרתי בסרטון, זה הרבנות הראשית. זה אני, ולבוא ולהגיד ולעשות כזה בלגן, וטוב, לא משנה. בואו נחזור. עולה מצרים, זה בדיחה. אין שום בעיה ואין בזה קדושה. רבותיי, שני אחים, אולי שמעתם את זה, אבל חשוב לי לפתוח בסיפור הזה, כי זה ממחיש לנו, בתקופה שלנו, את המשמעות. שני אחים, משפחת פרחי, מניו ג'רזי בארצות הברית, אלברט ואייזיק, הם שני אחים שיש להם חנות גדולה של תכשיטים שם בניו ג'רזי בארצות הברית, שווי של כחצי מיליון דולר. והם גרים בשכנות, באהבה ואחווה, שותפים. לילי שבתות בדרך כלל אוכלים יחד. מספר האח הגדול אלברט בקול שלו, הוא מספר שהוא לוקח את הגביע לעשות קידוש בליל שבת, כל המשפחה בשקט, והטלפון מצלצל. הוא מסתכל על אחיו, אחיו מסתכל עליו, מצלצל. לא הפסיק לצלצל, ויש כאלה שיש להם את זה, זה עובר לתא קולי. בתא קולי שומעים התראה ממוקד פרצה לחנות. התראה, פרצה לחנות. הוא מסתכל על אחיו, אחיו מסתכל עליו, שבת. הוא עושה את הקידוש, באים ליטול ידיים, שוב הטלפון. שוב מצלצל, שוב התראה. מסתכל על אחיו, אחיו שבת, החליטו שלא מתייחסים, הטלפון טרטר כל הסעודה, והמשיך אחר כך, שבת זה שבת יהימה, הם כבר דמיינו את הפורצים עם כובעי גרב, מרוקנים הכל, שבת. מורי ורבותיי, מספרים על הצאת שבת, לא יודע אם הם חיכו לרבנו תם, לקחו את הרכב ונסו. בתחילו, הורחימו, הורחימו, התחילו. הם נוסעים, כבר היו בטוחים לראות את החלונות מנופצים, לא מנופץ. יש כאלה הרבה גויים שוברים, זורקים אבן ושום דבר. פותחים את החנות, הכל הפוך בפנים. את התכשיטים הם מכניסים לכספת בסוף יום. מה עושים? פותחים את הכספת. פותחים את הכספת, הכל על מקומו בשלום. לא הסתדר להם. הרימו טלפון ל-FBI, למשטרה, שלחו להם חוקר מתמחה בנושא הזה. אחרי שהוא בחן את המקום, מסתכל, הוא אומר, תגידו, קיבלתם התראה? קיבלנו. למה לא באתם? שבת. מה זה שבת? שבת.
בבית. הוא אומר להם, תדעו לכם, השבת שמרה עליכם. מה? הוא אומר, יש את התעלות מזוג, הם נכנסו משם. וזו שיטה ידועה. מה ידועה? הם מורידים את הראש, המצלמה תקלוט, ומחזירים, מחכים שתבואו. וקוראים לכם, פרצה פרצה, תבואו. והם מחכים, ואז שאתם הייתם באים, מה הייתם עושים דבר ראשון? פותחים את הכספת, ואז הם היו מתנפלים עליכם, ובדרך כלל זה נגמר ברצח. השבת שמרה עליכם. הם ראו שאין להם מה להפסיד, ואתם לא באים, הפכו את החנות, והלכו הביתה. מוריי ורבותיי, בפרשת השבוע, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו. אנחנו הרבה פעמים לאחר הימים הנוראים שעבר, השתדלנו והתעלנו, הרגשנו שיש ויש סגולות לפרנסה לידי פתיחות היכל ותפילה לפרנסה, ואנחנו מסתופפים בצילו של הקדוש ברוך הוא בחג הסוכות, וזמן של כפרת עוונות ביום הכיפורים. הרבה פעמים, אני מדבר על עצמי, יש לנו תחושה, זה הלך, זהו, נגמר, עכשיו אנחנו חוזרים רגיל. מוריי ורבותיי, לא! זה לא נכון! יש לנו את השבת. השבת היא מקור הברכה. השבת סגולה לכפרת עוונות. השבת זה מקום מקדש שבו אנחנו יכולים פעם בשבוע להיות יחד עם בורא עולם. מוריי ורבותיי, אומרים חז"ל, כל השומר שבת כהלכתו נותנים לו, שימו לב, משאלות ליבו. עדיין יש לך משאלות לב, אבל תשמור שבת כהלכתה. שבת כהלכתה, באמת, בשביל זה לא פשוט. גם לנו כחרדים זה לא פשוט. צריך לדעת ההלכות. לשמור שבת כהלכתה בלי היום כל העיתונים. בלי כלום, שבת, שבת בקדושה, שבת בהתעלות, שבת בשמחה, שבת שקניתי לכבוד שבת ולא הסתכלתי עוד שניים, עוד שלושה שקלים, קניתי לכבוד שבת, מענג את השבת, אומרת הגמרא, נותנים לו נחלה בלי מצרים. אתם יודעים מה זה אומר? שפע. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. אומרים חז"ל, מה זה על הפסוק ברכת השם היא תאשר? מי זאת היא? מי זו היא? שבת. השבת תאשיר. בשבת, אומר הזוהר הקדוש, בזמן תפילת מנחה, אתה ובורא עולם לבד, תבקש מה שאתה רוצה. רעבה דרעבין. זה לא רק בימים נוראים, יש לנו את זה פעם בשבוע. ויברך אלוקים את יום השביעי, ויקדש אותו, זה ברכה מאת בורא עולם. הרדב"ז, חכם אשכנזי, הוא היה בעיר סלוצק, הוא כותב את זה בספרו, הוא אומר לו, עלינו עבר מוות קליני, והוא הרגיש שהוא נמצא בפני בית דין של מעלה, הוא ביקש, התחנן לחזור לחיים, הוא היה כבן 50, הוא כותב. הוא אומר, אמרו לו, למה? למה שנחזיר אותך? הוא אומר, בזכות האלמנות והיתומים שאני מפרנס. אמרו לו, יש הרבה שיפרנסו. הוא אמר, אולי בזכות הספרים שכתבתי ויש לי עוד כתבי יד ואני רוצה להוציא. אמרו לו, גם זה לא, יש רבנים שהוציאו ספרים. הוא אמר, אני מקבל שבת מוקדם. ביום חמישי השולחן ערוך, המפה פרוסה. אמרו לו, תחזור לחיים. הוא עלה לארץ ישראל, הוא קבור בעיר הקודש צפת, הוא היה הרב של צפת. שימו לב, יותר מספרים, יותר מיתומים ואלמנות, הוא קיבל שבת מוקדם. השבת זה, בסלנג שלנו, זה הבייבי של בורא עולם. לא כתוב על כל אחד, כתוב על אדם שהוא מחלל שבת בפרסה, הוא יצא. אפילו שהוא יהודי, הוא יצא מכלל ישראל. יינו יין נסך. לא כתוב אדם שלא הניח תפילין יינו יין נסך.
אדם שמחלל שבת, זה מראה אות היא ביני וביניכם, הורדת את השלט, פשטת את הרגל. אומר הרמב״ם, תהיה מייחל לקביל פני שבת כמו שיוצא לקראת מלך. נתאר לעצמנו אדם שאומרים לו, תשמע, שבת יבוא אליך רב גדול. וואי וואי וואי. פעם אני זוכר משפחה באמת פשוטה משכונת ארנוף. הם עשו שבת בר מצווה בבית. אנשים תמימים ירא השם. וביקשו מאוד שמור אבי שיחיה יהיה איתם בליל שבת. יהיה יכבד אותם. הוא אמר בסדר. אשתו, האימא של החתן, היה להם בר מצווה, של החתן בר מצווה, מספרת לאימא של אשתי הבריאה, אומרת לה, את יודעת, בעלי מרוב התרגשות שהרב יגיע, סייד את הקירות. את הקירות בבית, סייד. מה, עד כדי כך? עד כדי כך. רבותיי, אומר הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא מגיע אלינו, איך אנחנו מקבלים את השבת. אומר הזוהר הקדוש, מי שמוסיף דקות, מוסיפים לו חיים. אתה מוסיף דקות לכבוד שבת, קצת תוספת שבת. אומר הזוהר הקדוש, כמו שאמרנו פה, זמן חסד זה שבת ולא דין, בפרט בזמן תפילת המנחה. הוא כותב הזוהר, בזמן תפילת המנחה הוא בבחינת מנדייטיב עם מלכה, כל מי דבאי שייל ויבלה. האם אתה כל אחרי צהריים יושן? אני לא יודע אם זה שומר שבת כהלכתה. זה לא חוכמה, כל השבת הוא יושן, לא עשה איסורים, לא עשה... זה לא. אתה ער, אתה לומד, אתה שמח, אתה לא קם ברגע האחרון לתפילת מנחה. זה רעבה דרעבין. היה לנו את זה בימים נוראים, אבל יש לנו את זה גם עכשיו. כל שבוע. ופרוס עלינו סוכת שלומך. בשבת אנחנו מסתופפים בצילו של הקדוש ברוך הוא. שימו לב, תמיד שכתוב את שבתותיי תשמורו, מה כתוב? ומקדשי תיראו. מה השייכות בין שבת לבין מקדשי? השבת זה המשכן בימינו. זה מחפר על החטאים, לא רק יום כיפור מחפר, רבותיי. אומר הזוהר חדש על האבון החמור של פגם הברית. אדם ששומר שבת מחללו מחול לו. עד כדי כך, אלימות תורה הוא פי אלף. אומרת הגמרא, כל השומר את השבת מרוחק מן האבונות. אפילו עובד עבודה זרה, אפילו חילול השם. אין תקנה לחילול השם. תשב אנוש עד דקה, תשב זה אותיות שבת. שימו לב, ידוע שעבירה מחבה מצווה, אבל עבירה לא מחבה שבת. כך כותב מארי מולכו. אפילו ששכר מצווה בהאי על מלכה, אין שכר מצוות בעולם הזה, חוץ ממי? שבת. שבת הקדוש ברוך הוא משלם לך פה בעולם הזה. אנחנו אומרים בקידוש, אם תשיב משבת רגליך, ממצוא חפצך וכו', והרכבתיך על במות הארץ, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגביע אותך, אני ארומם אותך, אין לי בעיה בכלל. אדם הרבה פעמים מרגיש שיש לו מזל מנחוס, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך, תשמור שבת כהלכתה. ואכלתיך נחלת יעקב. למה יעקב? כי יעקב נאמר עליו, ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה. אומר הקדוש ברוך הוא, תשאיר לי את זה. אבל תהיה, רבנו הארי, אומר אדם שמזיע, אנחנו יודעים את זה אולי בהקפות, לכבוד התורה, לא, לא, לא. אומר רבנו הארי, אדם שמזיע ותורח עבור שבת, נסעת לשוק, חזרת, אל תכעס, כולך מזיע, תשמח. למה? מוחק לו את האבונות הכי קשים. הכי קשים. יש הרבה יהודים טובים, יראים ושלמים, בשבת משתמשים בגנרטור. הם לא רוצים להשתמש בחשמל, של חברת חשמל. לא יודע אם סיפרתי את זה פה, אבל אני חייב לספר את זה, כי אני מכיר את בעל המעשה. אברך מאצלנו, חסיד של הרב חיים קניאבסקי, השם ישמע אותו. כל דבר הוא שואל אותו. והוא שאל את הרב קניאבסקי, כבוד הרב, האם אני יכול לקנות, להתחבר לגנרטור? ההתחברות זה עלות, דבר איתכם לפני 8 שנים,
עלות של $1,000. אברך שאין לו. הוא שאל את הרב, האם אפשר ממעשר כספים? הרב קניבסקי אמר לו, לא, מה פתאום? מעשר כספים, אתה לא יכול דבר שאתה חייב לקנות ממעשר כספים. דבר שזה הידור, זה לא חובה, אתה מעשר כספים. אבל כזה דבר, זה חובה, אסור להשתמש בחשמל, לשיטתו של הרב קניבסקי. זה חילול שבת, מה שייך פה מעשר כספים? אמר לו, לא, תשלם. אמר לו הרב, זה הרבה כסף, זה $1,000, תשלם. זה חילול שבת להשתמש בחשמל, זה שיטה שלו. לא עברו חודשים הרבה, ואותו אברך בשעה טובה, אשתו ילדה בת. הייתי בקידוש, עשה בכולל, אשתו ילדה בת. תושב בשמש, בשם מרדכי לינדנר, אתם יכולים לבדוק את זה. ונולדה בת, שואלים את הרב איך לקרוא לבת, כל דבר הרב. הוא אומר לו, רבי, איך אני קורא לבת שנולדה בשעה טובה? אומר לו הרב קניבסקי, מי שישלם לך על הגנרטור, יגיד לך איך לקרוא לבת שלך. מה הקשר? בסדר. אשתו ילדה בבית החולים מעייני הישועה, בבני ברק. למה? זה קרוב להורים. הם גם תושבי ברוך הבא, כבוד הרב. בכניסה הוא הולך לבקר את אשתו, תקשיב רבי שמעון, בכניסה לבית החולים מעייני הישועה מודעה. מי שמעוניין לקרוא לבת שלו, הדסה משהו, לא יודע מה, האישה שלא עלינו נפטרה, ללא שם ושארית, אישה צדקת, היה כתוב, יקבל תמורה $1,000, לטלפון, נא להתקשר. עלה לי אשתו, אמר לה, מה את אומרת על השם, הדסה חיה, אני יודע איך, אמר לו, אין לי בעיה. $1,000 קיבל על הגנרטור, זה הרב קניבסקי. אמר לו, מי שישלם לך, יגיד לך איך לקרוא. רבותיי, בואו, אנחנו בשבת בראשית, שבת הראשונה, בואו נתחזק בשמירת השבת. מה, שבת? אנחנו כן. איך לקבל את השבת, איך להענק את השבת, שירה בשבת, לימוד תורה בשבת, ובעזרת השם, השבת תשמור עלינו, נשמע ונתבשר בשורות טובות, אור יחמים ושנות חיים, אמן. בכבוד, כבוד הרב.